על מערכת החינוך, ישראל כמו ישראל ממשיכה לספק אנומליות, דברים לא הגיוניים. אחת מהן היא המהפכה העולמית שמתרחשת כאן בשקט וקשורה לתחום הביומד. לא פחות מ-900 סטארט-אפים פועלים נכון לעכשיו בישראל, כולם עוסקים בפיתוח תרופות או טכנולוגיות רפואיות. חלק קטן כבר הצליח לפרוץ לשווקים הבינלאומיים ונסחר בבורסה האמריקנית בשווי של מיליארדים, השאר עדיין חולמים. אם בשנות ה-90 העולם נשא את עיניו לסיליקון ואלי הישראלי של ההייטק, מילת הקסם עכשיו היא ביומד. וגם כאן הספיקה מדינת ישראל לרכוש לה שם עולמי מכובד, ודאי בתחום הפיתוח וכישרון ההמצאה. רומי נוימרק הלכה אל האנשים שחולמים לרפא את האנושות, ועל הדרך גם לעשות כמה מיליונים. נצרת 2014. מאות מיליוני בני אדם מאמינים שמכאן יצאה בשורה. המלאך גבריאל בישר למרים שהיא נושאת ברחמה את ישו. אבל אם הכל ילך על פי התכנון, מתוך הבניין הכי גבוה שבאזור התעשייה הזה, בין המוסקים הדהויים, תצא עוד בשורה שתשנה את העולם. לא אמרו לנו קומה שנייה? תרופה לסרטן. שלום. ברוכים הבאים לחממה הטכנולוגית NGT, הטכנולוגיה של הדור החדש. שלום. מאחורי כל דלת במסדרון הזה נמצאת חברה. כאן יושבת חברת קאטמד, היא מפתחת קטטר מיוחד לטיפול בכיסא שליה. זאת חברת MST, מפתחת זרוע רובוטית לניתוחים לפרוסקופי. אקוודוק מדיקל, התקן לפתיחת צוואר הרחם. מכשיר שעושה סירקולציה של מים ומנקה את המעי במספר דקות. ומאחורי כל חברה מתבשל רעיון שעם הרבה סבלנות והשקעה יכול להפוך לפיתוח הרפואי החשוב של העתיד, שיבריא חולים וגם יכבוש את וול סטריט. מה הפוטנציאל? כמה מיליונים עוד יעשו פה? בשאיפה הרבה. משרד, מחשב ומעבדה קטנה במקרה הטוב. כך נראית מבחוץ חברה פורצת דרך של פיתוחים רפואיים. רק בעשור האחרון קמו יותר מ-600 כאלה ברחבי הארץ, בחממות טכנולוגיות ובמכוני מחקר באוניברסיטאות. מחציתן בשלוש השנים האחרונות. אז עוד לפני שהיזמים מתקרבים להגשים את החלומות שלהם, כדאי שנכיר בעובדות. תעשיית הביומד בארץ צומחת במהירות מפתיעה. פה מייצרים בעצם את החיסונים שהם הלב של החברה הזו. חזון שאפתני, אבל שיכול לשנות את העולם. חיסון שפעת אוניברסלית. חיסון שיטפל בכל הזנים כולם, הידועים והעתידיים. כך שהאימפקט של החדר הקטן הזה על מערך הבריאות העולמי, הייתי אומר, יכול להיות מאוד גדול. כדי להבין מה זה בכלל ביומד, תכירו את אבי חסון, המדען הראשי במשרד הכלכלה. הוא האיש שכל חוקר בתעשייה רוצה לפגוש פנים אל פנים. אני קצת מוחזר שלא הכינו פה אחד עם הניימטאג שלי. אנחנו משתדלים להשתמש בכסף שאתה נותן לנו בצורה מושכלת. אני את התשובה יפה, כל הכבוד לך. ישראל היא מעצמת ביומד בהתהוות. אנחנו מדברים על 30 מיליארד דולר בשנה הכנסות מתרופות, שהמקור שלהם הוא מדען ישראלי. זה אומר שהעולם מזהה את מה שיש לישראל להציע. זה מאוד דומה למה שהיה לנו בהייטק לפני עשור או 15 שנה. 14% מהתקציב השנתי של חסון שמיועד למחקר ולפיתוח מוקדש לחברות שמציעות פתרונות בתחום הציוד הרפואי והתרופות. 210 מיליון שקלים מושקעים בכל שנה בחברות החדשות והצעירות מאוד, הרבה לפני שהן מוכיחות בוודאות שהן שוות משהו. זה נשמע מספר גדול, אבל סך הביקושים שאנחנו רואים מול העיניים גדול פי שישה מהמספר הזה. זה אומר בפועל שכל שנה אני נאלץ לדחות פרויקטים טובים, ואפילו טובים מאוד, שהיד לא משגת לתמוך בהם. זה אומר שאנחנו מפסידים הזדמנויות שהיו יכולות לקרות. על ההזדמנות הזאת, מדינת ישראל החליטה שלא לוותר. אחת הבעיות הכי גדולות באבחון וטיפול בגידולים סרטניים היא שלא קיים הבדל משמעותי בין תאים סרטניים לבין תאים בריאים. ולכן זה מקשה על הרופאים לאתר ולטפל בגידולים סרטניים. סבת לכם. דוקטור עמל איוב מהחממה שבנצרת נמצאת ברשימה האקסקלוסיבית של המדען הראשי זו הפעם השלישית.
היא מנסה ליצור חידוש משנה מציאות בזירה האונקולוגית, במלחמה בסרטן, התחום החם ביותר בביומד. כשמזרקים את התמיסת זהב שלנו לתוך הגוף, היא יודעת לזהות את האזור הסרטני ולשהות שם לתקופה ממושכת. הזהב מבליט את הגידול מיתר הרקמות הרכות שנמצאות מסביבו. ואז, תוך כדי טיפול קרינתי, הם יגבירו את האפקט הטיפולי של הקרינה, בזה שהם מעצימים את הבליעה של הקרינה, וגם בזה שהם פולטים קרינה משנית, ולשפר משמעותית את התוצאות. והנה, אתם רואים? עכשיו אנחנו יצרנו לנו חלקיקי זהב. מאז הקימה את החברה לפני 4 שנים, הושקעו מיליוני שקלים בפיתוח. אבל הטיפול בגידולים בעזרת ננו חלקיקי זהב נמצא עדיין בשלב הטרום קליני. כלומר, בניסיונות על בעלי חיים, ועדיין לא על בני אדם. פה אנחנו רואים את אותו עכבר אחרי שבוע מהזרקת החומר, ואנחנו עדיין מצליחים לראות יופי את הגידול הסרטני. הכיוון של דוקטור איוב נראה מבטיח, אבל עוד לפני כן צריך למצוא תרופה למחלה ישראלית אחרת, שמקשה עליה לגייס את ההון הנדרש להמשך המחקר. כסף קטן זה נחמד, אבל זה לא מספיק. אני מרגישה שיש לי קושי לגייס את הכסף, מרגישה שיש לי קושי בלרכוש את האימון של משקיעים ושל קרנות הון סיכון. וזה מה שמבדיל אותי בעצם מיזמים אחרים, שיש להם את הקשרים שלהם, שהם מכירים את התעשייה יותר ממני, מכירים את המקורות מימון, ומבחינתם אפילו להגיע עם רעיון על נייר, הם יכולים לגייס מיליוני דולרים בקלות. אנחנו מחפשים השקעות שבעלות פוטנציאל תשואה ברור, ביטוחים רציניים, מובילים, מתקדמים. כולם צריכים כסף והרבה כסף, ואין גם גבול. הבעיה מה לבחור מבין אלה שבאים. קודם עשית לי חישוב של כמה כסף יש כאן. בין 4 אנשים שריאנד יש 600 מיליארד שקל. כשהניסויים ממשיכים להצליח, הולכים לבורסה. קומפיוג'ן, פרוטליקס, קמדה, פלוריסטם, כלל ביו, פוטומדיקס. תסתכלו באדומות, גורנישט. לא בכל יום רואים בבורסה יותר מ-120 מנהלים ואנליסטים יושבים בשקט, בלי לגלוש בסמארטפון כמעט, ומאזינים בשקיקה במשך 4 שעות להרצאה על חדשנות רפואית. זה מדע פורץ דרך. פלוריסטם, אנחנו במאני טיים. יש פה פריצה דרך אדירה, 11 מיליארד דולר. הבנקים, חברות הביטוח והקרנות שמחזיקים בפנסיות שלנו, שולחים נציגים לקורס שפתח ארגון הגג של תעשיות ההייטק והביוטק בישראל. כולם מחפשים את הבשורה. איך עושים כסף בטוח מתרופות שעוד אי אפשר למכור? הכוכבים הסתדרו לקמדה ברמה שבו יש כבר שוק, השוק קיים, מישהו בנה להם את השוק, יש להם ולידציה למוצר, אנשים יודעים שהמוצר טוב, בטוח, וכל מה שהם צריכים לעשות זה פשוט לפגוע בניסוי הזה ולקחת את השוק הזה. וכך זה נראה בחלומות הכי ורודים. בשנות ה-80 הקמנו את החברה על בסיס של מוצר לחדרי טראומה, וזהינו שיש הרבה מאוד מתחרים. ואז החלטנו שעל בסיס הטכנולוגיה והיכולות שלנו, הכיוון הנכון יותר של החברה היא ללכת למוצרים ייחודיים, שיש פחות מתחרים, ולהיות המובילים בעולם. וזה מה שעשינו, זהינו קבוצה של מחלות שאין להם מענה, פיתחנו מוצרים לתת להם מענה ייחודי. ואני מזמין אותך להיכנס למעבדות. זה one size? חברת קמדה מקיבוץ בית קמה שבנגב הייתה החברה הישראלית הראשונה שקיבלה לפני 4 שנים את האישור הנכסף של מנהל התרופות האמריקני, ה-FDA, לשיווק תרופה למחלת ריאות גנטית. אישור שהפך אותה בין לילה לחברה ששווה לא פחות מ2 מיליארד שקלים. בחדר הזה שאנחנו מייצרים כרגע את מוצר הדגל שלנו, אלפורן אנטיטריפסין, יש כושר ייצור במונחים שנתיים של עד כ-500 מיליון דולר. עכשיו הם מנסים להרחיב את תרופת הדגל שלהם לצריכה באמצעות משאף, ועובדים במרץ על פיתוח טיפולים חלוציים נגד כלבת, סיסטיק פיברוזיס וסוכרת נעורים. מה יש לנו כאן? זה תרופה מצילת חיים נגד כלבת. כמה אתם מייצרים ביום? 10,000 בקבוקים ביום. כמה עולה בקבוקון כזה עם 2 מיליליטר? בין 10 ל-100 דולר. זה זהב. זה מוצר שעבדנו קשה מאוד בפיתוח שלו ובמחירה שלו. העולם הכלכלי נוהה אחר השקעות ביומד מצילות ומקלות חיים. האנושות מאריכה ימים, אבל המומחים מזהירים. אם המדינה לא תגדיל את השקעותיה
בחינוך המדעי ובמפתחים הצעירים, התנופה הישראלית בתחום הזה תעצר. כשאנחנו מסתכלים על מה שיש לנו היום, זה במידה רבה תוצאה של החלטות והשקעות חכמות שעשינו לפני 20-30 שנה. במערכת החינוך, בקהילה האקדמית, בתמיכה הממשלתית. זה בטריקט, מהחמדת. יש לנו פה נכס שאין לאף אחד אחר, אותה תרבות יזמית, אותה רוח של חדשנות, שבלי מימון ובלי דאגה למערכת החינוך, היא תקווה, אין לה תוחלת. אני באמת רוצה להצליח. אני באמת רוצה שהטכנולוגיה שאני מפתחת תגיע לחולים ותעזור להם. כי זה באמת הדבר הכי חשוב מבחינתי, לתת עוד פוש קטן במלחמה נגד הסרטן. ועל הדרך לגזור כמה. כן, זה לא רע לגזור עוד כמה מיליוני דולרים, אבל... המהפכה כבר כאן. אם מישהו יצליח לפצח את השאלה המסובכת הבאה,